ידע באנגלית הפך לצורך כמעט קיומי בעולם של היום, אבל תלמידים רבים בישראל עדיין מתקשים בתחום הזה. במטרה לסייע להם, מתנדבים מתוכנית מסע של הסוכנות היהודית, נכנסים בבתי ספר ומלמדים בשפת האם שלהם, אנגלית. נגיד שלום לתמר זילברשץ, מנהלת תחום תוכניות התנדבות בפרויקט מסע, שלום. שלום. ושלום לויטל מזור, תושבת ניו מקסיקו, שהשתתפה בתוכנית. שלום ויטל. שלום. ויטל מזור זה לא שם של מישהי מניו מקסיקו, אז בואי ככה בקטנה, ביוגרפיה, נולדת פה. כן, אני נולדתי פה בחולון. די, אני גם חולוני. כן? איפה זה חולון? אני לא זוכרת האמת. זה כל כך הרבה זמן. בגיל 5 ההורים עשו מה שנקרא רילוקיישן. כן, עם אינטל, ואז הלכנו ישר לאלבקרקי, ניו מקסיקו, שזה היה קולטר שוק, ואז ההורים שלי היו אמורים לחזור לישראל, אבל... אבל לא חזרו. קיבלנו אזרחות, כן. אז נשארתם, ואת עכשיו באת במסגרת הפרויקט הזה, יש לך עברית סבבה, ואנגלית אבל שפת אם, נכון? למדתי עברית ואנגלית ביחד. כאילו, אבל לא למדתי איך לקרוא ולכתוב שהייתי קטנה. אז עד היום אני לא יודעת, אבל אני למדתי השנה הזאת שהייתי בפרויקט. העיקר שאת מדברת. כן. ספרי לי על התוכנית לפני שנחזור לסיפור של ויטל. בשמחה. אז בעצם תוכנית MITF, מסע Israel Teaching Fellow, כי חלק תוכנית... עוד פעם, לאט לאט. מסע Israel? מסע Israel Teaching Fellow. אוקיי. תוכנית מסע. מסע זה פרויקט משותף לסוכנות היהודית ולממשלת ישראל. זה בעצם פרויקט מאוד מיוחד, שזה בשיתוף שלנו של מסע, יחד עם משרד החינוך. אנחנו מביאים בעצם חבר'ה בוגרי תואר ראשון ממדינות דוברות אנגלית, בעצם למערכת החינוך בישראל, לתגבר את לימודי האנגלית, בעיקר בפריפריה עכשיו, חברתית. עכשיו, לא נהיים המורה לאנגלית, אלא הסיינית, הסייעת, כאילו המורה השנייה לאנגלית באותה כיתה. הם בעצם מביאים את הרוח הצעירה, את המוטיבציה, את כל האנרגיה שלהם לתוך הכיתה. לפעמים הם בתוך הכיתה, ולפעמים מוצאים קבוצות קטנות, קבוצות גדולות, של החברה החזקים, הילדים המתקשים יותר. על כמה אנשים אנחנו מדברים? 150. כ-150. בשנה? כן, זו השנה החמישית של הפרויקט, כמובן. כל שנה מגיעים לפה 150 מורים לאנגלית, מתנדבים צעירים, כמו ויטל. כמה נשארים? זו שאלה טובה. יש לנו בסביבות ה-40% של חבר'ה שנשארים, שזה אחוז מאוד מאוד גבוה. כן. איפה הם ממוקמים בארץ? לא, לאיפה הם באים ללמד? יש לנו 11 יישובים שאנחנו נמצאים בהם השנה. יש לנו פתח תקווה, ראשון, רהט. זו השנה הראשונה שאנחנו פועלים בה, בבית שאן, נתניה, באר שבע, שני כפרי נוער. שנה הבאה אנחנו נהיה איך קובעים למה דווקא לשם? זו שאלה שבעצם אנחנו מתמודדים איתה יחד עם משרד החינוך, זה בדרך כלל על פי צורך. כלומר, משרד החינוך יודע להגיד, לנו יש צורך לתגבור הוראת אנגלית ביישובים האלה, בבתי הספר הספציפיים האלה, ובעצם אנחנו מביאים את החבר'ה שלנו, וביחד יש פה win-win situation. ויטל, אז איפה את מלמדת? פתח תקווה. כן, בבית ספר יובלים, שהאמת שהוא נסגר השנה. למה הוא נסגר? קראתי את זה בתחקיר. בגלל ש... אני לא בדיוק, הם לא סיפרו לי את הכל, בוא נגיד, אבל אני חושבת שכל שנה הם מחדשים, איך אומרים? מחדשים את ה, כאילו, את הקונטרקט עם הבית ספר, ו... לא חדשו. כן. תגידי, איך היה? זה היה, בוא נגיד שזה היה מעניין. זה היה בית ספר לא קל, הילדים שם הם כולם באים... אני רוצה לגלות לך משהו, אין פה בית ספר קל במדינה הזאת. אוי לא, כן. ה-Israeli kids זה לא מה שאת התרגלת באלבקרקי, הם מטורללים קצת, והם מאוד מאוד לא ממושמעים. אבל את אומרת מעניין, אבל את גם למדת משהו בעצמך? אני חושבת שאני למדתי יותר מה שאולי אני למדתי אותם. אני כאילו באתי, וכל שאני הגעתי לפה, אני רציתי כאילו להכניס את ה... background שלי שהתיאטרון, למה שאני עושה בבית ספר. וכל השנה, כל האנגלית שעשיתי איתם, זה היה דרך תיאטרון ומוזיקה, ומי שלימדה אותי גם אהבה את זה, אז עשינו את זה ביחד איתם. ואני גיליתי כל כך הרבה איך שילדים לומדים, כאילו בסביבת שהם משתמשים בגוף שלהם, והם עושים המון, הם משתמשים באנרגיה שלהם, זה היה מושלם, כאילו עבד ממש טוב. את ניסית להעלות איזה מחזה או משהו, נכון? כן, בסוף השנה היה לנו טקס סיום, והזמנתי ילדים מכיתה ג' וד', זה היה טקס סיום האמת לכל האנשים ממסע, ואני הזמנתי ילדים מכיתה ג' וד', והם עשו שיר ממחזמר רנט, אם אתה מכיר את זה. איזה מחזמר? רנט. Seasons of Love, כן, אתה מכיר? לא, אם את באה באותו מחיר גם לשיר לנו, אז זה הצליח, כאילו... וואו, הצליח ממש כל מיני שם. אבל את לא מורה מקצועית, נכון? את לא לימדת אף פעם. אחרי כמה שנות לימודת, את גמרת קולג'? אני, כן, 4 שנים עשיתי תואר בתיאטרון ו-Interdisciplinary Studies, ואז כאילו ראיתי את התוכנית הזאת. לימודים בינתחומיים.
כן, הייתי בארץ. יש לנו פה מכללה שלמה שהיא בינתחומית, זה השם שלה. ואז אני כאילו חשבתי, אני רוצה לבוא לישראל, וראיתי את התוכנית הזאת, וכל הזמן רציתי כאילו גם לראות מורה. חשבתי, אני אעשה את זה בתואר השני שלי. ואז זה היה לי טוב כאילו לבוא לישראל ולנסות, לפני שאני יודע אם זה משהו שאני רוצה לעשות באמת. תגידי, מאיזה עוד מדינות חוץ מארצות הברית מגיעים המורים האלה? יש לנו בערך 90% שמגיעים מארצות הברית, היתר מגיעים מאוסטרליה, מאנגליה. אנחנו בכוונה, הפרויקט הזה הוא ממוקד רק למדינות דוברות אנגלית, כך ש... עכשיו, מורדים בתור, הם רוצים לבוא? יש יותר מתנדבים כמו ויטל ממקומות או להפך? או שצריך לחפש? זו שאלה טובה. אנחנו, יש לנו, קודם כל, זו תוכנית סלקטיבית. אנחנו צריכים להביא לכאן את הטופ שבטופ, כדי להביא למערכת החינוך בישראל. היינו רוצים שיהיה יותר רצון להגיע לכאן. היום אנחנו מתמודדים מול תוכניות בינלאומיות שמציעות דברים דומים. משלמים להם? יש כאלה, כן. יש תוכניות שמשלמים להם. לא, דבר אצלנו. לא, זו תוכנית בהתנדבות. כלומר, אנחנו מספקים להם, הכל ממומן דרך משרד החינוך ודרך מסע, אבל אין להם שכר. כלומר, הם ממונים להם מגורים וטיסות. משכורת לא. משכורת לא. הם מתנדבים לחלוטין. עכשיו, מה גורם לך לשקול להישאר? להישאר פה בישראל? לשקול, אני עוד לא התחייבתי. אני כן, כן, אני נשארת. אז אני רוצה, בגלל שכל המשפחה שלי פה, חוץ מאמא ואבא, אני כאילו רוצה להישאר פה בגלל שזה יותר קרוב למשפחה. וגם השנה הזאת שאחרי שעשינו, הם עשו לנו הרבה, עם התוכנית, הם עשו לנו הרבה טיולים שהם לימדו אותנו על ישראל. ואני כאילו למדתי כל כך הרבה שבחיים שלי שגרתי בניו מקסיקו, היה לי כזה identity crisis שאני לא ידעתי מה זה להיות יהודיה, מה זה להיות ישראלית, ומה זה להיות אמריקאית. ואני גדלתי עם הרבה נוצרים, לא ידעתי מה יהודית שלי. ואז שהגעתי לפה, אני דיברתי מלא אנשים על מה זה להיות יהודיה, ופתאום אני קולטת, אני יכולה לדבר עם אנשים מלא זמן הזה, ובניו מקסיקו אני לא יכולה. וזה נתן לי רגש כזאת ממש טובה. ואני רוצה להיות במקום שכאילו, אני יכולה להביא משהו לעם היהודי. אז אני רגשתי שאני רוצה להיות פה. אותי שכנעת. אז מה אני אגיד לכם? קודם כל, יופי של תוכנית, שתביאו 1,500 ולא 150. ושיהיה לך כיף כאן בארץ הקודש. יש הרבה על מה לדבר פה, דיבורים זה חזק. בכל אופן, תודה רבה. תודה לך. תודה.